אחת השאלות שהקדוש ברוך הוא שואל כל אדם מיד כשהוא מגיע לבית דין של מעלה, ציפית לישועה? זאת אומרת, אנחנו בוודאי מחויבים לצפות כי לישועתך קיווינו וציפינו כל היום. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. זאת אומרת שהאבלות שלנו בתשעה באב היא תפילה שיבנה בית המקדש, שיבוא משיח. אני חושב שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו שאלה, שאלה קשה מאוד. שאלה נוקבת, בואו נשים את האמת, איך אומרים, נשים את זה על השולחן, את האמת. אנחנו באמת רוצים שיבוא משיח? אנחנו מצפים לישועה? כולכם תגידו לי כן. אבל תגידו לי, אדם שנגיד ברוך השם יש לו פרנסה ממש בשפע. יש לו בית יפה, יש לו אישה טובה, יש לו ילדים טובים. הכל בסדר. הוא קובע עיתים לתורה, הילדים שלו גדלים בישיבות, אחר כך הם גדלים, יש להם שידוכים טובים. מה חסר לו? יש לו פרנסה, הוא אוכל ושותה וישן ולומד תורה גם, קובע עיתים לתורה. למה הוא צריך את המשיח? מה חסר לו? למה שהוא ירצה שהמצב הזה ישתנה, שיבוא משיח? מה הוא ירוויח בזה לכאורה? רק בשביל שהוא יקיים, בשביל המצווה הזאת של לעלות לרגל ולראות את בית המקדש, לראות את הכהנים? נו, אז זה אולי חסר, אבל בשביל זה צריך לשבת ולפקוט ולהתאבל. זה לא אמיתי אצלו כל כך. אני אגיד לכם עוד יותר מזה. הייתי פעם בארצות הברית, בתשעה באב. הייתי בקהילה מאוד עשירה. כולם שם בבית הכנסת, חלק גדול מהם, עשירים מופלגים. כל אחד יש לו בית מפואר, עם בריכה ועם משרתות וכל מה שהוא רוצה. אז הם עושים שם דבר יפה מאוד שם, יום של לימוד כל היום בתשעה באב, כל שעה מביאים רב אחר, יום שכולו תורה לתשעה באב. אז הייתי שם, ביקשו ממני לדבר. יושבים מאות אנשים על הארץ. אמרתי להם, רבותיי, אנחנו מתאבלים, אתם יודעים, מתאבלים על חורבן בית המקדש. אבל תגידו לי, אתם באמת רוצים שיבוא משיח? בואו נתאר לעצמנו שפתאום עכשיו הדלת נפתחת ונכנס משיח. בואו תהיו אמיתיים. הוא יגיד לכם, אני משיח, באתי לגאול אתכם. מה אתם תגידו? אתם תהיו כולכם חברים כמו סיד, ותגידו, אוי ואבוי, רק זה מה שהיה חסר לנו עכשיו? רק עכשיו, הבריכה גמרתי לבנות אותה. ותראה איזה יופי יש לי את ה... אני יושב ליד הבריכה, אני צולה בשר, ושותה, ואוכל, ושמח, ועם המוזיקה, ומה... מה אני צריך אותך, משיח, תעשה טובה? אולי עוד... לדור הבא, לא בדור שלנו. עכשיו... וזה דבר נכון. כשאמרתי את זה, הם התחילו לצחוק. אמרתי להם, אתם צוחקים צחוק של מבוכה, אבל לצערנו זה נכון. אתם לא מצפים לישוע. אתם לא מצפים לגאולה. אתם יושבים, יושבים על הארץ, תשעה באב, אומרים קינות, אומרים את זה בצורה של שירה, וזהו. כמה אנשים יורידו דמעה אחת בתשעה באב? כמה? גם אצלנו פה בארץ. כמה אנשים באמת כואבים ובוכים את חורבן בית המקדש? אתם יודעים רבותיי, אבל מה התשובה לזה? אני אגיד לכם דבר אחד, ברור ופשוט. אנחנו לא מבינים מה זה שכינתה בגלותה. כדי שנצפה למשיח, אנחנו צריכים להבין מה זה שכינתה בגלותה. מה זה גלות השכינה? מה זה חורבן? מה זה בית המקדש בכלל? מה זה בית המקדש? מקום, מקריבים קורבנות, טוב בסדר, יש עוד כמה מצוות של קורבנות, קדושה, טהרה, הולכים, מקריבים קורבן.
מה המשמעות? מה השינוי העצום מקצה לקצה, גלות וגאולה? מה ההבדל העצום שיש ביניהם? אנחנו לא מבינים. אנחנו לא מבינים מה המשמעות של שכינתה בגלותה. מה באמת יקרה כשיבוא משיח? איך אנחנו נראה? מה חסר לנו היום? מה באמת חסר לנו? כשעם ישראל נמצאים בצרות, רדיפות של אויבים, אז הם חסר לנו, כן, אבל ברגע שמגיעים אל המנוחה ואל הנחלה, אין רדיפות, אין מחבלים, אין דברים כאלו, אז אנחנו מרגישים טוב, כולם נהיים שמחים, שלווים, מאושרים. מה חסר לנו? אם נדע מה חסר לנו, אז אנחנו נדע להתאבל באמת על חורבן ירושלים. אני רוצה להסביר את הדברים, זה הרבה יותר עמוק ממה שאנחנו חושבים. אנחנו כל כך שקועים בהרגל שלנו, שאנחנו לא מבינים מה המשמעות של חיים אחרים כשיש בית המקדש, ושיש השראת השכינה. בואו נשים לב, יש לנו גוף ונשמה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בעולם הזה. יש לנו גוף שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותו, שנקיים בגוף הזה מצוות, נניח תפילין, נאכל מצה, נשמע קול שופר, נשב בסוכה, כל המצוות הללו אנחנו עושים עם הגוף שלנו. אנחנו אבל גם צריכים לטפל בגוף. אנחנו חייבים לאכול, אנחנו חייבים לשתות, אנחנו חייבים לישון. ולא רק שאנחנו חייבים, אם יבוא אדם ויגיד, לא, אני רוחני, אני לא אוכל, אני רוחני, אני רק כל היום תורה, מצוות ומעשים טובים, צריך מיד, לא לחכות רגע, צריך לקחת אותו מיד לבית חולים למשוגעים. אדם צריך להתנהג בדרכי הטבע. הקדוש ברוך הוא ברא לך גוף, אתה צריך לאכול, אתה צריך לישון, אתה חייב לעשות את הדברים האלו. ולא רק זה, אם נתבונן טוב, חלק מהמצוות שלנו הם הנאת הגוף. אתה אוכל בליל הסדר מצה, אתה נהנה מהמצה. אתה אוכל בשבת, אתה נהנה מהאוכל, זה מצווה. זאת אומרת, לענג את הגוף זה מותר, אבל לפעמים זה גם מצווה. עד כדי כך, כי כך ברא אותנו הקדוש ברוך הוא. אבל השאלה שכל אחד צריך לשאול אותנו, איזה כוח יותר גדול אצלנו? הגוף או הנשמה? הקדוש ברוך הוא ברא רק אותנו, עם ישראל יש לנו נשמה, נשמה טהורה וקדושה. אנחנו משהו אחר מאומות העולם. השאלה היא, האם אנחנו מתייחסים אל הנשמה שלנו באמת שהיא העיקר? ברגע שהרוחניות שולטת, ברגע שהמחשבה שלנו היא מחשבה רוחנית, אז מה זה בכלל הגשמיות? מה זה משנה? מה אני צריך? אני צריך מיטה לישון עליה? אני, זה אכפת לי בכלל? להפך, אני מאושר, טוב לי, אני לא מרגיש שום חיסרון. טוב לי, מכל הבחינות אני מאושר. אתה תציע לו לבן אדם הזה בריכה, בשר, מה, זה שטויות, זה גשמיות, זה אפס, מה אני בהמה? מה אתה רוצה ממני? אני הולך להתענג בשטויות כאלו. אני מעדיף את העונג הרוחני. זה מה שחסר לנו, רבותיי. להשליט את הרוחניות. זה מה שאנחנו לא מרגישים ואנחנו לא מבינים מספיק. בזמן הזה שהגשמיות משתלטת, בדיוק להפך. ראיתי איזה סיפור מזעזע. סיפרו עכשיו, קראתי את זה על רבי חיים קניבסקי. כתוב, אסור שיהיה, אנחנו נוהגים לא לשים סכינים על השולחן. לא לשים סכינים על השולחן. למה לא שמים סכין בשעת ברכת המזון? אז יש, כתוב באיזה מדרש, שלא יודע אם זה מדרש או אחד הראשונים מביא את זה, שפעם אחת היה, אחרי החורבן, היה אדם אחד שישב ואכל וגמר לאכול וברך ברכת המזון,
וכשהוא הגיע לרחם על ירושלים, הוא התחיל לבכות על חורבן בית המקדש, לקח את הסכין ונעץ בביתנו. לכן הנהיגו שלא יהיה סכינים על השולחן. אז אחד בא וקרא את הדברים האלו לפני רב חיים קניבסקי, ואמר לו, הרב, בשביל איש אחד משונה, אנחנו כולנו צריכים ביטלו את כל הסכינים על השולחן, בשביל איש אחד משונה? הוא אמר לו, האיש הזה הוא לא משונה, אנחנו משונים. מה הוא התכוון לומר? אנחנו משונים? אנחנו משונים? כן. רבותיי, תדעו לכם, יש בדברי חז"ל, שכשהציתו אש בבית המקדש, אלפים אלפים יהודים, שהיו יהודים צדיקים, ושכל החיים שלהם היה רוחניות, שהבינו את המשמעות שבית המקדש זה סמל של רוחניות, סמל של קדושה. הם ראו שבית המקדש בוער, הם לא יכלו לסבול. הם רצו וזעקו, בית המקדש, בית המקדש, וקפצו לתוך האש. לא היה להם חשק לחיות בלי בית המקדש. הם הבינו מה זה רוחניות. אנחנו יכולים להבין מה זה ציפית לישועה. אנחנו מצפים לא רק סתם שיבוא משיח, יגאל אותנו מהאויבים שלנו, נתגבר על האויבים. לא, אנחנו מחכים לביאת המשיח שנחיה חיים רוחניים, שהנשמה שלנו תשלוט על הגוף שלנו, שנחיה חיים של קדושה וטהרה, שנגשים את הייעוד האמיתי שלנו בעולם הזה. אמן כן יהי רצון.